קורה חבר'ה? מה קורה, חברים? מה העניינים? קיצור, אנשים שולחים לי בפייסבוק הודעות לדף. למה אתה לא מעלה סרטונים? למה אתה לא משתף בדף? מי אתה רואה שאתה בכלל? יאללה, תעלה כבר! יאללה, גזגזו! מה זה השטויות האלה? חבר'ה, זה הטלפון שלי, כן, זה הטלפון שלי. לא בשבת. אפשר במוצאי. לא, כפרה עליי, אני לא יודעת להשמיע. זה הטלפון שלי, אי אפשר לעלות סרטונים, כאילו מה אני אעשה? כתקתולת אותו בן אדם משדר עליכם על הברדה. אי אפשר לעשות כלום בחר הזה, מה יש לכם? אני אומר לכם, הטלפון הזה שחור לבן, שתי ערכות נושא, שתי צלצולים, הטלפון הראשון זה נדוש, הטלפון השני זה הטלפון שלי. המצב בטטה, הכיס למטטה, מחר אני עושה מלאטה, נשבע לכם. קיצור, רציתי לשתף אתכם יש מעדנים כאלה של יופלה. אנשים רושמים עליהם כל מיני שמות, וכאילו זה קטע מוזר, כאילו פרי, וכל מיני דברים מפגרים כאלה, אתם חייבים לראות. מי זאת החולה הזאת? מפגרת. אפרסק מאוהב. תגידו, נראה לכם הגיוני, במי הוא יצא? מה? מי? התאהבתי באפרסמונית. תגידי, מה, אתה חולה בראש? מה? מלפפון ביישן, מה יש לו להתבייש? כולו ערום, רזמת, מה יש לו להתבייש? עגבנייה רגישה. מה רגישה? על מה רגישה? על מה היא רגישה? תגידי, הסתומה הזאת הרבה... זה חולה, מה את בוכה? לא התכוונתי. יואו, איזה רגישה היא. חציל תחמן. את מי אתה יכול לתחמן? כפר עליך חציל תחמן. תגידו לי, אתם חולים? מה זה השם? חכו שנייה. באמא שלי היה לי פה 20 שקל. מי לקח לזה? החציל התחמן. איזה שבר. תגידו לי, אתם חולים? חומוס זה חומוס. שמנת זה שמנת. ואשר זה אשר. תפסיקו במשחקים. אני אומר לכם, נקרא לי הלב. אני באמת, אני מדבר עליכם מהלב. זה לא שעכשיו אני קורא פה מאיזה מחברות או משהו כזה. יאללה, חלאס. מים הגיעו עד נפש? כאילו, באמת שמים הגיעו עד נפש. גד גדולה.